שלום לכולם, רציתי לפתוח בהתנצלות שאני לא הצלחתי בסופו של דבר מסיבות אישיות לנכוח היום באופן פיזי בבאר שבע באוניברסיטת בן גוריון בכנס, ואני מודה מאוד למארגנים קודם כל על קבלה שלי ושל ההרצאה של הכנס, וגם על שאפשרו לי בכל זאת לשלוח את ההרצאה המוקלטת. מכיוון שזו הרצאה מוקלטת ואתם נמצאים כולכם באולם, אני אדבר לא מהכתב כדי שזה יהיה קצת יותר חי, ואני מקווה שזה יהיה בסדר ויתאים לכם. אני אשתף ברשותכם כרגע את המצגת, ואני מקווה שההרצאה תהיה מובנת ומעניינת על אף הפער הטכנולוגי. אז ההרצאה שלי, כותרתה היא חוצים את הגבול הדתי, נשארים בבית, והיא מבוססת על החלקים מהדוקטורט שלי שעסק בזהות דתית בגבולות קהילתיים, בארצות האסלאם, אצל יהודים בארצות האסלאם בימי הביניים, בעיקר במצרים וסביבתה, בעיקר במאה העשירית עד ה-13. אני משתמש במגוון מקורות שעיקרם הוא תעודות מגניזת קהיר, שנותנות לנו את המבט מלמטה, מחיי היומיום, שיכול להשלים את המבט ממקורות הלכתיים, משפטיים, היסטוריוגרפיים, פילוסופיים, על הסוגיה של המרת דת וגבולות הקהילה. אז התקופה שלי שאני חוקר היא מאה העשירית עד המאה ה-13, שיאם של ימי הביניים, מונח אירופי כמובן, בארצות האסלאם, וחלק או הרחבה או המשך של עידן המרות הגדולות, המרות שמתחילות עוד בשלהי העת העתיקה, המרות לנצרות וממשיכות, ועכשיו החל מהמאה השביעית המרות גם בקצב איטי ותלוי בזמן ובמקום, המרות לאסלאם, בתוך האסלאם זרמים שונים, בתוך הנצרות, וגם בתוך הזרמים האלה גם יהודים ממירים את דתם לאסלאם, אגב, גם לנצרות. המרה של יהודי, כמו כל אחד, לדת האסלאם או לדת הנצרות, כוללת גם איזשהו טקס, זאת אומרת איזשהו ריטואל, סמן באופן פומבי, רשמי, שהבן אדם עבר לדת אחרת, לדת חדשה. מצד שני, מבחינת ההלכה היהודית, לרוב העניינים, המומר היהודי שהמיר את דתו עדיין נחשב יהודי. בוודאי כאשר אנחנו עוסקים בסוגיות של נישואין, גירושים, זאת אומרת לב הזהות האישית ודור ההמשך, וגם באפשרות החזרה ליהדות. ככה שיש לנו פה מתח כפול. יש לנו מתח בין ההגדרה של ההלכה ואולי גם הקהילה היהודית לאותו בן אדם שהמיר את דתו, מול ההגדרה העצמית וההגדרה של הקהילה הקולטת, שהוא עכשיו מומר והמיר דתו והוא בן דת אחרת, מבחינת ההלכה היהודית, תפיסה המשפטית, הוא עדיין יהודי. בנוסף לכך, יש מתח בתוך העולם היהודי, בין אותה הגדרה הלכתית שרואה במומר, לפחות תיאורטית, עדיין יהודי, לבין הצורך והרצון לייצג או אפילו לייצר גבול קהילתי ברור, שאומר, המומר חצה את הגבול הזה ולכן עכשיו הוא משהו אחר, ואנחנו כבר לא יכולים להתייחס אליו כמו שהתייחסנו עד עכשיו. במתח הזה אני חושב שהוא בא לידי ביטוי במינוח למומרים יהודים לדתות אחרות תחת שלטון האסלאם בימי הביניים. יש לנו את המונח החז"לי משלהי העת העתיקה, משומד. אני לא אכנס לגלגולי המונח הזה בעת העתיקה, בשלהי העת העתיקה, לא במקורו, הוא לא בהכרח מסמן המרה של בן אדם מדת אחת לדת אחרת, זה קשור להתפתחות בכלל של תפיסות של זהות דתית וקהילתית, ויש אצל חז"ל כל מיני משומדים, משומד לדבר כזה, משומד לדבר אחר, אבל מה שברור הוא שבימי הביניים, החל מתקופת הגאונים, זאת אומרת, החל מראשית האסלאם פחות או יותר, המונח משומד נתפס ומשומש כמונח למומר. מקבילה למונח מומר, זה המונח משומד. הוא היה יהודי ועכשיו הוא בן דת אחרת. השימוש הזה במונח משומד ממשיך מתקופת הגאונים, ממשיך בימי הביניים באירופה הנוצרית, וזה המונח משומד הוא המונח הכמעט בלעדי לציון מומרים יהודים לדת אחרת באירופה הנוצרית בימי הביניים ומעשה ההמרה. לעומת זאת, בקרב יהודי ארצות האסלאם בימי הביניים אנחנו מוצאים מגוון של מונחים שהם כולם חדשים, בנוסף למונח משומד שעדיין משתמשים בו, יש מגוון מונחים חדשים
מראה לנו שהיה צורך ביצירת מונח חדש, ולא מונח אחד ולא שניים, אלא סדרה של מונחים, ואני אנתח את האסוציאציות של המונחים האלה, ואצביע על איך לדעתי הם קשורים לזמן ולמקום ולמציאות החברתית של מורים יהודים בארצות האסלאם בימי הביניים. אז מונח חדש אחד שעולה בתקופה זו הוא פושע, מונח בעברית, אבל שמשמש גם בהטיות של השורש הזה לפי הבניינים הערביים, בערבית יהודית, אז המונח הוא פושע, והוא פשע או פשעה או הפשעה בערבית יהודית, ומעשה ההמרה נקרא פשעות, והמונח הזה הוא מאוד נפוץ, הוא למעשה יותר נפוץ מהמונח משומד. ואם נחשוב שנייה על המונח הזה, כמובן שהמונח הוא שלילי, ומעשה ההמרה נתפס באופן שלילי, אין ספק. אבל אין כאן את האסוציאציות שנלוות למונח משומד. לא מבחינת, ושוב, אני לא נכנס כאן למקור האטימולוגי של המונח משומד ושימוש בו בספרות חז"ל, אבל ברור שבשימוש בו הוא נקשר אסוציאטיבית קודם כל להקשרים של השמדה. זאת אומרת, בן אדם שהוא הושמד, הוא כבר לא איתנו. מעבר לכך, נקשר אסוציאטיבית למונח שמד על כל המטען שלו בספרות היהודית, ומעבר לכך, אם אנחנו בימי הביניים, במאה ה-11-12 משתמשים במונח משומד, אז במסגרת מחשבתית יהודית, כמובן שאנחנו ישר עולות אלה האסוציאציות ההלכתיות שקשורות לדיונים התלמודיים, במה מותר או אסור לעשות עם משומד. לעומת זאת, כאשר אנחנו משתמשים במונח אחר, חדש, פושע, ברור מצד אחד שאנחנו מתייחסים לאותו בן אדם באופן שלילי, ומה שעושה הוא פשע, הוא פשעות, אבל זה לא שמד, זה לא משומד, אין פה את המטען הזה, לא ההלכתי ולא ההיסטורי האסוציאטיבי, אין פה את ההשלכות האלה, ואולי אפילו אפשר לראות בו כאחד מפושעי ישראל, שגם זה מונח תלמודי. אז יש כל מיני פושעים, ויש גם פושעים כאלה. שוב, אני לא מזלזל כאן במטען השלילי של המונח, אבל זה לא שלילי כמו משומד. וזה לא המונח היחיד, יש עוד מונחים רבים, והמונחים האחרים מעבר לפושע, כולם מתייחסים, ככל שאני לא מצאתי עוד מונח שלא מתייחס למוטיב הבא, והוא המוטיב של הגבול שנחצה. הרבה פעמים, גם בתעודות מן הגניזה מחיי היום-יום, מסמכים משפטיים, מכתבים וכו', וגם בספרות הלכתית ופילוסופית וכו', בערבית יהודית בעיקר, המומר יכונה במונחים מלשון אל-חארג', היוצא, זה שיצא. וזה יכול להיות סתם אל-חארג' או עם פירוט, מאיפה הוא יצא? חארג' מן הדין, כן, יצא מן הדת או ען הדין, חארג' אילה, דין הגויים, זאת אומרת, יוצא אל דת הגויים, חארג' ען סייג' דין, כן, יצא מגבול, מגדר הדת, פעולה שהוא עשה, הוא אז במקור אחר, חארג' אל מדהב, יצא מהמדהב, מדהב זה מילה בערבית, מונח אסלאמי בעצם, שמדבר על אסכולה הלכתית מהאסכולות השונות שבתוך עולם ההלכה המוסלמי, אבל בהשאלה זה הלכה בכלל ודת, ואנחנו מוצאים גם למשל מדהב ישראל, אז חארג' מן מדהב ישראל, או חורוג', הפעולה היא חורוג' אל שריעה, יציאה מן ההלכה, שימו לב שההלכה מכונה כאן במילה הערבית עם האסוציאציה האסלאמית, שריעה, ופעלים נוספים, למשל, רק אחד מהם, יש עוד כמה, אל-מונתקל אילה מדהב אל-אסלאם, זאת אומרת, זה שעבר או עובר, אולי צריך לקרוא את זה מונתקל, הוא עבר, העביר אותו, אל מדהב האסלאם, שוב אנחנו רואים פה מדהב במשמעות שלו, אסכולה הלכתית פנים מוסלמית, אלא הוא עבר לדת האסלאם. וכמו שהיהודי שהמיר לדת אחרת יכונה פעמים רבות חארג' על נגזרותיו, זה שיצא, כך גם מקורות ערבים יהודים מימי הביניים בארצות האסלאם יכנו את הגר הרבה פעמים אל דחיל, זה שנכנס. כמובן שיש לזה גם היגיון קדם ימי ביניים, כן, נכנס תחת כנפי השכינה, אבל אני חושב שיש כאן משמעות לשימוש בשני המונחים האלה באופן מקביל. אלה לא המונחים היחידים, מעבר לעניין של יציאה ויציאה מדת ואל דת, יש לנו מונחים אחרים שגם מדברים ספציפית על הכלל. יצא מן הכלל, אולי אחד המונחים המוכרים למי שהמיר את דתו, הוא בעצם מונח שאנחנו לא מוצאים תיעוד שלו לפני ימי הביניים,
בארצות האסלאם. לראשונה אנחנו בהקשר של המרת דת, כמובן אנחנו מכירים אותו מהגדה של פסח, אבל בשימוש לגבי אנשים שיצאו מן הדת זה מופיע לראשונה במאה התשיעית, ונפוץ לאחר מכן, וזה יכול להיות יצא מן הכלל, או יצא מכלל ישראל ספציפית, או בארמית, בצורות מאוחרות, כי כמה אנחנו מדברים כבר עם הביניים, נפקא מן קהלה, נפקא מכלל עדי יהודאי, יצא מכלל היהודים, נתחה ענל כלל, כן, אנחנו יוצאים מן הכלל, או בן אדם שמתואר כחרג'ה ען דיירת ישראל, דיירה מעגל, עיגול, אז בהשאלה הכלל, גדר, הגבול, שוב, מותעד מן ישראל, שוב זה יצא. כללו של דבר, בארצות האסלאם, בימי הביניים, אנחנו מוצאים לראשונה, בניגוד לתקופות קודמות למיטב ידיעתנו, ובניגוד לאירופה הנוצרית באותה תקופה, ריבוי של מונחים חדשים למומר ולמעשה ההמרה. הריבוי הזה מעיד על צורך שעלה במונחים ועל איזשהו מין אי שביעות רצון, איזה מין חוסר שקט שמצריך עכשיו בתפיסה המצאה של מונחים. יש פה גם חוסר אחידות, זאת אומרת אנחנו באיזשהו דיון, זה לא ברור מאליו, אין איזה מונח אחד שבמהירות משתלט על השאר, פושע אמרנו, זה מונח חדש ונעשה מאוד פופולרי, אבל הוא בהחלט לא היחיד ולא הבלעדי, אפילו באותו מסמך יכולים להיות מונחים שונים, ובמונחים האלה יהיה דגש רב על העניין של הגבול החברתי, קהילתי, דתי, שנחצה, והמומר עבר את הגבול, הוא יצא, הוא היה איתנו והוא לא איתנו. כדי להבין למה דווקא בזמן הזה ובמקום הזה, ארצות האסלאם בימי הביניים, יש את האינפלציה הזאת של המונחים, אני מבקש להסב את תשומת ליבנו שנייה למצב החברתי של המומרים לעומת קהילותיהם ומשפחותיהם היהודים, ולהדגיש שלא הייתה הפרדה ברורה, הכרחית, מובנת מאליה, בין המומרים לבין משפחותיהם וקהילותיהם. לא הייתה הפרדה הכרחית, אני לא אומר שלא הייתה הפרדה בכלל, בוודאי שהיו מומרים רבים, אולי אפילו הרוב, שחתכו כל קשר, שרפו את הקשרים, פתחו דף חדש בקהילה אחרת, אולי אפילו היגרו, בהחלט יכול להיות, עליהם גם אנחנו נמצא באופן טבעי פחות מידע, אבל זה לא היה נדרש ולא היה הכרח, לא מצד כל מומר ומומר, ולא מצד הקהילות היהודיות השונות. ואנחנו יודעים את זה כי יש לנו בגניזת קהיר ובמקורות אחרים, שפע של עדויות גם על מקרים ספציפיים וגם על ההיתכנות התיאורטית של מקרים כאלה, של המשך קשרים מסוגים שונים ומגוונים, כולל קשרים אינטימיים ביותר, כמו שמיד אני אדגים בקצרה, בין המומרים לבין קהילותיהם. למשל, הכי פשוט, המשך מסחר, כולל גם לא רק מסחר בין צדדים שונים, אלא שותפויות כלכליות, מגורים בסמיכות, אפילו מגורים באותו נכס, כן, נכס משפחתי עובר בירושה, אחד מבני המשפחה ממיר את דתו, הוא עדיין נשאר בנכס, הוא עדיין בעלים בנכס, הוא לא בהכרח עוזב, ואז יש המשך מגעים איתו, יכול להיות יותר נוח, פחות נוח. מסירת ידיעות, קשרים משפחתיים, מכתבים, חדשות, אירוח של מכרים, חברים, בני משפחה שהמירו דתם, נתפס כמובן מאליו, זה לא סוגיה, למשל, בשאלות לרבנו אברהם בן ארם, במאה ה-13, השאלה היא לא, האם מותר לארח או להיות בקשר עם המומר, עם היהודי שמיר דתו, אלא האם מותר להגיש לו אוכל לא כשר, כיוון שהוא במילא לא שומר כשרות, או האם מותר שהוא ייגע ביין, או שזה יהפוך את היין ליין נסך וכו'. וזה הולך אפילו יותר מכך, מומרים שמעידים בבית הדין, או כבר יש לנו סטטוס משפטי מסוים, שאנחנו מאפשרים אותו, מומרים ששומרים על קשרי משפחה, קשרי נישואין, עם בני זוגם שלא המירו, עם הילדים, חיים באותו בית, או אפילו מקימים, יוצרים, כורתים בריתות נישואין כאלה לאחר ההמרה, שוב זה מתאפשר גם הלכתית, כי המומר עדיין יהודי לצרכי נישואין וגירושין. כלומר, וכמובן יש תמיד את האפשרות התיאורטית, קיימת וגם מעשית, ככל הנראה קורית מדי פעם, של חזרה ליהדות, וגם החזרה הזאת היא כמעט ללא קשיים, ללא תקסים, ללא הערמת מכשולים, מה שמעיד שוב על המשך הקשרים. התמונה הזאת של הקשרים בין מומרים מסוימים לבין משפחותיהם וקהילותיהם, היא חלק מהתמונה העוד יותר רחבה של בכלל היחסים בין בני דתות שונות תחת עולם האסלאם בימי הביניים, שאנחנו יודעים שהיו קשרים חברתיים מתמשכים
מכלל סוגים. לא הייתה הפרדה במגורים, כן, אז גם אם יש שכונה יהודית, זה לא שהיהודים היו חייבים לגור בה ורק בה, וזה לא היה גזירה מבחוץ, אלא בחירה פנימית להתרכז, ולכן זה אף פעם לא יהיה 100%. אין כמעט הגבלה על תחומי עיסוק, יש מצע משותף לשוני, תרבותי, חברתי בדמות השפה הערבית, גם בחיי היום-יום, בשוק, גם בבית, גם במשלבים היותר גבוהים של יצירה, של כתיבה, של השכלה. אין כמעט, למרות שתיאורטית אמורה להיות, אין כמעט הפרדה או סימון בלב. כלומר, המציאות החברתית היא שאין גבול נראה. אני לא אומר שזהות דתית לא הייתה חשובה, שזהות קהילתית לא חשובה, שכולנו רקמה אנושית אחת, לא. אבל במציאות שבה כן מצד אחד חשובות הזהויות הדתיות קהילתיות השונות, בפועל, בחיי היום-יום, קשה להביא את זה לידי ביטוי, קשה לסמן את זה. וכאן אני חושב בדיוק השורש של המינוחים, המינוח, האינפלציה במינוח שהבאתי, והדגש על הגבול. מה שאני אומר, ובזה אני מסכם. אם זהויות דתיות הן חשובות, והן השלכות משמעותיות לקהילה, ואם המרת דת היא לא עניין של מה בכך, והיא לא עניין של מה בכך, זה לא שכולנו בני דת אברהם, זאת לא המציאות. אבל מה אנחנו עושים? אם מצד אחד אנחנו חושבים שזהות דתית וקהילתית היא חשובה, והמרת דת היא לא עניין של מה בכך, ומצד שני, בחיי היום-יום אנחנו נמצאים במציאות שקשה לראות את הגבול. קשה לראות את הגבול עם השכן המוסלמי או הנוצרי, אז בוודאי שעוד יותר קשה לראות את הגבול עם השכן שהיום הוא מוסלמי, אבל עד לפני שבוע הוא היה יהודי, ועוד יותר מכך, אם אפילו מבחינה הלכתית שלי כיהודי, אני עדיין מגדיר אותו כיהודי, ואם הוא עכשיו מתחתן עם שכנתי היהודיה, אז הנישואים האלה תקפים, והם יכולים להוליד ילדים, והילדים האלה יהיו יהודים וכו'. אני חושב שבדיוק בגלל המציאות החברתית הזאת, זה מה שמסביר באופן המיטבי את אותה אינפלציה של מונחים. דווקא בארצות האסלאם, בימי הביניים, בניגוד למשל אירופה הנוצרית בימי הביניים, מכיוון שקשה לשים את האצבע על הגבול האמיתי, במרכאות או לא במרכאות, אך מצד שני יש צורך חברתי, קהילתי, כן לסמן את המומר, לסמן את מעשה המראה, להגיד, אנחנו רואים את זה בחומרה, אנחנו לא רוצים שזה יעשה. חשוב שתבינו, חברי קהילתנו היקרים, נפל כאן דבר, לכן עולה הצורך לסמן ביתר שאת את הגבול, ולסמן את המומר כמי שחצה את הגבול, שהיה איתנו ועכשיו הוא יצא, הוא עבר, הוא עזב, אנחנו רוצים שהוא יחזור, יכול להיות שיחזור, הוא לא עזב פיזי, הוא עדיין גר איתנו בסמטה, הוא יכול להיות נשוי, אנחנו עובדים איתו באותה חנות, אבל בדיוק בגלל זה אנחנו רוצים לסמן אותו כחרג', כעוזב, כיוצא מן הכלל. תודה רבה לכם. נתראות.